שמחת חתן וכלה. א', הפרדה בין גברים לנשים בחתונה היא דין או חומרה? כיצד לנהוג אם ההורים מתנגדים להפרדה בחתונה? איך ייתכן שאצל החרדים בחור שחזר בתשובה לפני שבועיים פשוט לכל שתהיה הפרדה בחתונה שלו? ואילו בישיבות הציוניות ייתכן שבחור למד בישיבה הרבה שנים, איך חתונתו תהיה מעורבת? ודאי שצריך להפריד בחתונה. להפריד הכוונה, צד אחד גברים, צד שני נשים. יש על זה הרבה תשובות של הרב משה פיינשטיין, וזה נלמד ממסכת סוכה בסוף, שבבית המקדש הפרידו בין גברים ונשים, נשים מבפנים, גברים מבחוץ, גברים מבפנים, נשים מבחוץ, ובסוף בנו גזוסטרה. אומרת הגמרא, איך עשו שינויים בבית המקדש? הרי הכל מיד השם עלי השכיל. דוד קיבל תוכנית מדויקת של בית המקדש משמואל הנביא, ואפשר לעשות שינויים. תשובה, מצאו פסוק. פסוק מפורש, שספד לעתיד לבוא, משפחות דוד לחוד, נשם לחוד. כלומר, בהספד הזה, נשים יהיו לחוד. הספד של מי? יש אומרים הספד של משה בן יוסף שנהרג, יש אומרים הספד של יצר הרע שנהרג. הרי זה קל וחומר. ומה לעתיד לבוא שאין יצר הרע צריך הפרדה? בימינו קל וחומר. ומה שזה בהספד, שזה מקום של צער, צריך הפרדה? קל וחומר בימינו. וכאן מסיק הרב משה פיינשטיין שהפרדה היא מדורייתא. כי אם לא הייתה מדורייתא, איך אפשר לעשות שינויים בבית המקדש? אבל הוא מחדש חידוש שחובת המחיצה זה רק במקום שחייבים להתאסף. אבל איפה שלא חייבים להתאסף, לא צריך מחיצה. הפרדה בלי מחיצה. איפה חייבים להתאסף? בבית הכנסת. חייבים לבוא לבית הכנסת. איפה לא חייבים להתאסף? שכחתי מה הוא אומר. סעודה, חברים. לא חייבים לבוא לסעודה. אז לא צריך מחיצה, מספיק הפרדה. אבל הפוסקים חלקו עליו ואמרו זה לא נכון, אין חילוק אם חייבים או לא חייבים. הרי זה עניין של צניעות, צריך להיות צנוע. ואם לא חייבים אז לא צריך להיות צנוע, אם לא חייבים להתעסק. אבל גם הוא מדבר רק על המחיצה. יש הוכחה בגמרא שבבית המדרש לא צריך מחיצה. כי הרי לשים מחיצה בשבת זה איסור בונה. למה? כי בלי מחיצה אי אפשר להתפלל, עם מחיצה אפשר. אז אם אתה שם מחיצה,
ואתה בונה. והפתרון כמובן זה שבילון להשאיר קצת, קצת סגור, אפשר למשור. זה מחיצה לתפילה. אבל מחיצה ללמוד, אומר השולחן ערוך. הרי מה? מחיצה, זה לא מחיצה מטרת, אם זה ללימוד. כי זה לצניות באלמה. מה זה צניות באלמה? ודאי זה צנוע שיהיה מחיצה בשיעור. אבל לא חייבים. זה תוספת צניות. קיצור, בחתונה צריך מחיצה. זה דין, זה לא חומרה. בלי להיכנס לפרטים, מדורייתא, מדרבנן, חייבת להיות מחיצה. באוצר הגאונים, בסוף סוכה, יש כולה. אם כל משפחה יושבת לחוד, זה בסדר. כמו כשעושים שבת אברכים, אברכיות, כל אברך עם אשתו, שולחן קטן. כי הוא לא, אין לו קשר עם אחרים. ואם אני הולך למסעדה עם אשתי, אני לא הולך, אין לי מה לעשות שם, אבל אם, מה, אני אגיד לכולם, עמוד דום, עמוד נוח, מחיצה? אין לי קשר עם אחרים. לא צריך מחיצה. או אני נוסע באוטובוס. אני יושב, אין מחיצה. יותר טוב אם יהיו אוטובוסים גברים, אוטובוסים נשים, אוטובוס חצוי לשתיים, אבל לא חייבים. כי אין לי קשר עם אחרים. וברחוב מותר לי ללכת, אין מחיצה. יותר טוב שיהיה מחיצה, חוב גברים, חוב נשים, מחיצה באמצע, לא משנה. אבל מן הדין, לא חייבים. אז זה פתרון אחר, שישבו לחוד. כל משפחה, אני יושב עם אשתי, עם ביתי, עם חתני, לא יודע מה. שולחן לחוד, אפשר להקל בזה. אם לא, צריך הפרדה לכל הדעות, וגם מחיצה, צריך מחיצה, לפחות הפרדה. כיצד לנהוג אם ההורים מתנגדים להפרדה בחתונה? כלל גדול. ההורים לא יכולים להתערב בעניינים של הילדים, אלא אם כן מתחתנים לפני גיל בר מצווה. אבל כיוון שלא נהוג, לא יכולים להתערב. אתה מתחתן עם מי שאתה רוצה, אתה עושה חתונה איפה שאתה רוצה, זה לא עניין שלהם. בחתונה שלהם, אל תתערב. מהחתונה שלך, לא יכולים להתערב. אתה מזמין אוכל שאתה רוצה, אתה מזמין מי שאתה רוצה, כמובן לא צריך להתחצף ולומר, אולי תרדו ממני סוף סוף לחיות בשקט. ודאי, צריך לדבר ביראה ובחרדת קודש. אבל האדם הוא לא רכוש פרטי של ההורים שלו. יש הורים חושבים, הבן הבת זה הרכוש שלהם. לפעמים משדרים את זה אפילו, בלי לומר. אז לבת יש מחסומים רגשיים להתחתן. אם היא תתחתן, היא בוגדת בהורים, משאירה אותם לבד, לא מצליחה להתחתן. לא נכון. אדם רוצה מה שהוא רוצה בחיים שלו. שוט המעריק, קופסה מחבב, מובד ברמה, מובאת ברמה, הלכות כיבוד אביהם, סוף סימן רשמם, הוא מתחתן עם מי שהוא רוצה, עושה חתונה איך שהוא רוצה, לומד תורה איפה שהוא רוצה, לומד מקצוע איפה שהוא רוצה, גר איפה שהוא רוצה, זה החיים שלו. ולכן, אם ההורים מתנגדים, צריך לעמוד איתן, כמובן, דרך כבוד, ויראה וכן הלאה. ואם הם מודרניים, אפשר להזכיר להם את הפילוסופים האנגלים שלפני כמה מאות שנים כבר כתבו על נושא החירות,
החירות שלך נגמרת איפה שהיא פוגעת בחירות של הזולת. לא יודעים מי אמר את זה, אבל זה מתאים להם. אבל זה כתוב בהכרזת זכויות האדם והאזרח, שזה הבסיס לחוקה בכל מדינות העולם. איך ייתכן שאצל חרדים, אני יודע איך ייתכן, מה אכפת לנו איך ייתכן. זה מחקר סוציולוגי איך ייתכן. צריך לסדר את זה קדימה. מה הדין שירת נשים של חברות הקלה בכיסא קלה, ומה הדין תפילה, קריאת שמה וברכות במצב זה? האם יש מראש לארגן שכיסא הקלה יהיה במקום שלא שומעים שם את חברות הקלה שרות? בוודאי שאסור לאישה לשיר כך ששומעים דכתיב וקולה לא יישמע. כמובן זה מליצה. האדם מתחתן, ביום שהוא מתחתן נמחלים עוונותיו. לכן לא לעשות עוונות, כי זה יום קדוש, זה יום טהור, זה יום של תשובה, זה יום הכיפורים, אומרים וידוי של יום הכיפורים. אז אדם, אני מבין, לא יכול ביום החתונה להתהפך לחלוטין, להפוך לצדיק יסוד עולם, אבל לא להוסיף עבירות. לכן הקלה, או שלא ישירו, והן רוצות לשיר, או שילכו בחדר מבודד שלא שומעים, או שיעשו מה שנקרא מסיבת קלה. בלילה לפני כן, ישבו כל החברות עם הקלה, ישירו, יעשו מה שהם רוצות. עכשיו, אם בכל זאת במקום הכי רחוק, שלא שומעים, זה קטסטרופה הדבר הזה. אני מצאתי פתרון, להקליט 18 בטלפון, לשים אוזניות, ואז שומעים חזק את הקול של ה-18, ושל, לא רק 18, כל התפילה, ולא שומעים אותה. פתרון טכנולוגי, אבל זה לא בסדר. יש איסור עצמי לשמוע כל אישה, ויש איסור כפול להתפלל כששומעים. האדם מותר לו לשמוע את כל אשתו, אבל הוא אסור לו לשמוע כל אשתו כשהוא מתפלל. האם בחורי הישיבה צריכים ללוות את הקלה לחופה? ומה הדין אם הקלה מתעכבת בכיסא קלה, כנראה חושבת שהבחורים אמורים ללוות אותה? הדין הרגיל, הבנים מלוות את החתן, הבנות מלוות את הקלה. למה הבנים צריכים ללוות את הקלה? איפה מצאו דבר כזה? עכשיו, אם הקלה מחכה, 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 שולחים שליח לקלה ואומרים לה, מחכים לך. לפעמים גם היא גומרת כל ספר תהילים. זה דבר טוב, כי אמרנו לעשות תשובה. אבל אנשים מחכים, תחדי ציבורה, תגמרי ספר תהילים, או יש דף ארוך, תפילת הקלה, לא יודע מי ימציא. בסדר, אבל אי אפשר לעכב את האנשים. אז שולחים שליח לקלה, ואומרים לה, בואי. האם מותר שצלמת תעמוד בחופה? יכולה לעמוד בחופה, כמו שהאימא של הקלה עומדת בחופה, וגם הקלה, והאימא של החתן, ולפעמים גם הסבתא, וזה. לא צריך למלא את החופה מכל הגדוד. צריך חתן וקלה, ההורים, בסדר, סבתא, סבא, אפשר לכבד, שיעמדו שם. אבל לא צריך כל האחים, כל האחיות, וכו' וכו'. סוגריים, האם אפשר אם האבא או אמא הם גויים
יכולים לעמוד בחופה? כן, מה? מה, היא לא תעמוד שם? מה אתה רוצה? לפעמים שני הורים גויים, זה גיורת. לפעמים הורה אחד, בסדר, שיעמוד שם, בסדר. ואם ההורים גרושים, והתחתנו מחדש, בסדר, גם יכולה לעמוד שם, אבא, אמא. האם אותה הצלמת? יכול להיות לעמוד בחופה. אבל היא צריכה להיות לבושה צנוע, כמובן. גם האמא, גם הכלה צריכה להיות לבושה צנוע. גם האמא של הכלה. אבל מי יגיד להם? לפעמים הרב, הוא צריך לברר ברכות, אין אפוא לשים את העיניים. טוב, זה לא בעיה, מחזיק את הברכות. זה קטסטרופה, הדבר הזה. זה, כבר הזכרנו כמה פעמים, דברי בפרשים של השולחן ערוך, סימן סמך ב' בערך, כתוב שאם החתונה מעורבת, לא מברכים שהשמחה ממונו. כי אין שמחה ממונו. פסק הלבוש, למה? כי זה גירוי יצר הרע. בימינו רגילים, נשים, אין גירוי יצר הרע. אמרו על זה מילתא דבדיחותא. זה בלבן הלבוש של הנשים, היה לבוש. היום לנשים אין לבוש. בגלל המצב הכלכלי הקשה, אז אין אפשרות לקנות ארוך. כשיצאנו ממצרים, לקחנו סמלות לבנותינו. למה לבנותינו? למה לא לנשינו? תשובה, סמלות המצריות וגודלם התאימו לבנות שלנו. חד כתוב לבנותינו. הבעיה היא גם בבית הכנסת כל שבת. נשים חושבות שזה תצוגת אופנה. מילא. אבל אחר כך יוצאות מבית הכנסת. עומדות שם בפטפוטים. אי אפשר לצאת. אני לא צדיק גדול, אבל לתצוגת אופנה של נשים אף פעם לא הלכתי. ועכשיו קופים עליי תצוגת אופנה בבית הכנסת. אז אני מחכה, יוצא דלת אחורית וזה, דרך הערים וגבעות. לכן אפשר צלמת, ותהיה צנוע. האם אסור או מותר לשיר בין הברכות בחופה, או שיש בזה הפסק? באופן פשוט, יש בזה הפסק. צריך שיהיה צמוד. גם מה שמזמינים, הרב הזה, הרב הזה, הרב הזה, גם זה על גבול ההפסק. זאת הרב מוישה ברגר, ראש ישיבת, כנפי שושנים, וזה ברכה שלישית. הוא לא פה. הוא כן פה, הוא לא פה. הרב חיים בוקובז, זה הפסקים וזה. זוכר בחתונה שלי, אבא של אשתי, מסודר, אנגלי, שאביו יקד, מהדרין, אמר לכל הרבנים לפני החתונה, ברכה ראשונה, ברכה שנייה, ברכה שלישית, ברכה רביעית. כל הרבנים עמדו כבר מראש, ממול. אז אין הפסק, הופ, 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 הופ. מסודר, מומלץ, גם למי שלא אנגלי ולא ממוצא יקי. אבל השיר, בשביל מה לשיר? יהיה לך כל הזמן לשיר. זה גם אלבון של החופה. למה מנגנים? למה שרים? כדי שיהיה שמח. כלומר, זה לא שמח. הקלה. הכריחו אותי להתחתן עם אידיוט. וחתן בוכה. רציתי שחקנית מהוליווד, והיא רק שחקנית מסן פרנסיסקו. אבל זה לא ככה. הם שמחים. אז למה צריך לעשות עוד דברים?
זה נעשה קטסטרופה. יש פעם, יש מקומות, עושים שטויות וצגות. חתונה אחת, מישהו סיפר לי, החתן והכלה ירדו מן התקרה. היה כזה, כלוב כזה, הם היו בפנים. אלא שפעם זה נתקע. וזה לא ירד. חיכו, חיכו, באו לתקן. בינתיים אנשים ישבו ואכלו. אחד סיפר לי, עשו חתונה, חופה, על שפת המים. והרב אמר משהו, והחתן אמר להפך. אז דיברו, אחר כך הקולות התלקחו וצעקו אחד על השני, וזה המשיר בדחיפות, והחתן דחף את הרב לתוך המים. וכל העם מחאו כפיים, ואז הגיע הרב האמיתי. זה לא היה הרב, זה היה שחקן בשביל ההצגה. מזל שלא דחפו את הרב למים. אז אפשר לרדת מכל השטויות. חתונה זה הדבר הכי שמח בעולם. יאללה, סיס עלייך, אלוקייך, כמסוס חתן על כלה. למה אתה אומר כמסוס חתן על כלה? תגיד, כמסוס שירים בין הברכות, או הפלת הרב למים. האם יש לצעוק מזל טוב כשהחתן שובר את הכוס, זכר לחורבן ירושלים? ודאי שלא, כי זה לא, כי זה זכר לחורבן. גם עכשיו הוסיפו עוד איזה שיר. מה? מי יתחילו עכשיו כל מחזור יום הכיפורים לשיר. לא יודע. גם מה ששרים עם אשכחך ירושלים, גם זה המצאה. זה לא כתוב בשום מקום. לשים אפר, זה כתוב. לומר את הפסוק זה כתוב, לשיר זה לא כתוב. והרי זה פסוק עצוב. אז אם כבר שרים, צריך לשיר בעצב, ולא כל התזמורת וכל החזנים וכל זה. בסדר, נו, מה נעשה? אני חושב, לא זוכר מי תיקן את זה, אני חושב אולי, הרב נריה. אבל זהו, ולא צריך להסיף עוד פיוטים ועוד פיוטים. מה כתוב? אז לא צריך לומר מזל טוב. אלא מה אנשים אומרים מזל טוב? כי זה סוף החתונה. אז אומרים מזל טוב על הסוף. לזה מתכוונים. אבל האמת, שזה לא צריך לומר מזל טוב. אפשר ללמד זכות פעם. הרב שלמה קרליבך אמר, אתה יודע מתי צריך לומר מזל טוב כשנשבר כוס? כשאחרי החתונה, אשתך שוברת כוס, אז תגיד לה מזל טוב. זה מידה טובה. האם מותר, צריך, אסור, שהחתן וכלה ייתנו ידיים בדרך לחדר ייחוד? יש בזה מנהגים שונים. האמת שזה מיותר. פעם עשו את זה, כי החתן וכלה לא הכירו. נפגשו שידוך, כן, זה. התביישו אחד מהשני. ואז אמרו להם שיתנו יד, כדי לקרב אותם. עכשיו החתן והכלה, הם לא מתביישים אחד מהשני. נפגשו ונשגשו ודיברו ופטפטו וקשקשו ובלבלו. הם מכירים. הם אז התביישו. לפעמים בקושי הכירו. ידעו, זה לא עוד מדרגת יעקב אבינו שלא ידע אם זה רחל או לאה. ודאי ידעו, אבל פי שכתוב בגמרא. הרב"ד מביא את זה בהלכות איסורי ביה לרמב״ם. גמרא, תלמיד חכם שמתחתן, שיביא איתו לחופה אמרץ, שיזהה שזה הבחורה. אחרת עלולים לשחיל לו אחרת, וכיוון שהוא לא מסתכל על נשים, עלולים לרמות אותו. אבל המארץ הוא מומחה. אנשים יודע להבחין בין אישה אחת, אישה שנייה, יותר.
לזה יש לה אף ארוך, אף קצר, הוא, יש לו מבינות בזה, אז תביא. ככה כותב הרמב״ם. כי הרמב״ם אומר, שלפני שאתה מחליט אם היא נתחתן, ראוי שתסתכל. אם היא מוצא אתכם ביניך. אומר הרמב״ם, מביא תום. הרי הוא מביא איתו המארץ. אז המפרשים אומרים, אבל אני לא מבין. אם אסור להסתכל, אז אסור גם שהמארץ יהיה גוי של הסתכלות. מה זאת אומרת, אתה מביא אותו. אלא בשביל זה אפשר. קושת הראש, ריש כתובות. כשמתגרשים צריך לשלם 200 זוז לבתולה, 100 זוז לאלמנה הוא גרושה. היא אומרת, אני הייתי בתולה, הוא אומר לא. איך אפשר לדעת? עדים אם יצא בעינומה או לא. אם היא באה לחתונה עם כיסוי ראש, סימן שהייתה גרושה אלמנה. אם היא באה לחתונה בלי כיסוי ראש, אז סימן שהיא רווקה. אומרת הגמרא, אומר הראש, ואיך אתה יודע אם היא באה עם כיסוי ראש או לא? הרי אסור להסתכל על אנשים. איך אתה תשיג עדים? תירוץ ראשון, שבריר שנייה. שבריר שנייה הוא רע. ראה במקרה, ראה. לא הסתכל, ראה. תירוץ שני, ראה בחנות. כלומר, נכנס לחנות, או אתה מכין עינומה, כן, מי מתחתן, זאת הוא, מזל טוב. כלומר, לפי התירוץ השני, גם שבריר שנייה אסור להסתכל. אז אסור להסתכל על הקלה. אז איך אתה אומר קלה, נבה חסודה? בשביל זה צריך להסתכל. סברה. מה ניתן לטיפשים, הוא יתקרחתן עם קלה מכוערת ומגילה? ודאי שהיא נבה חסודה. סברה. כמה זמן החתן והכלה צריכים להיות בחדר ייחוד? לעתים תלמידי הישיבה ורבניה מחכים יותר משעה עד שמתחיל סיבוב הריקודים הראשון אחרי החופה. יש וזה מפני שהחתן והכלה בצילומים. צריך זמן ייחוד. זמן ייחוד זה זמן בישול ביצה. 5 דקות. יש שמחמירים 10 דקות. בסדר, 5 דקות. טוב, 10 דקות. אבל אי אפשר להישאר יותר מדי זמן. זה טרחה דציבורה. זה בזבוזה דזמנה דציבורה. זה 5 דקות. זה 10 דקות. גמרנו. לא צריך יותר. אתה מבזבז, מטריח אנשים. צילומים. תעשו צילומים אחר כך. מה, אין כבר זמן לעשות צילומים? האם תלמידי ישיבה צריכים לתת מתנה, כסף, צ'ק ושווי המנה באותו אולם, כפי שנוהגים שאר האורחים, האם הם צריכים להשאיר למלצר טיפ? קודם כל מלצר, האם חייבים לתת טיפ או לא? המכונה בעברית תשר. חתונה או לא חתונה? כי מנהג המקום. יש מקומות שהמשכורת של המלצר בנויה על התשרים שהוא מקבל. מקבל משכורת נמוכה, מקבל תשרים. אף על פי שיש מקומות עבודה שבעל המסעדה אוסף את כל התשרים. זה בלתי חוקי. צריך להתלונן בקורן הזה, בדין לעבודה. אחר כך יתלונן, יזרקו אותו, בסדר. אבל זה תלוי מנהג המקום. יש ארצות, אסור לתת תשר, אסור לבקש. בארץ מותר. אבל בחתונות לא נותנים. מי שנותן, החתן והכלה, אבל לא האורחים. ימינג, דיני ממונות. האם צריך לתת מתנה, צ'ק צ'ק, משווי המתנה? לא, ידוע שאין לו כסף. וגם שאר האורחים. זה לא כתוב בשום מקום שצריך לתת מתנה בשווי המנה. יש בזה היגיון. למה המנה? למה האולם?
גם הכל. לא. אין, אין בזה חובה. כל אחד ייתן כפי כוחו. יש אדם עשיר, יש אדם עני. אז אדם עשיר נתן לי לחתונה מתנה ששווה 3,000 שקל, אבל אני אין לי כסף, אני אברך. אני אתן לו מתנה 200 שקל. מה, מה נעשה? תיתן מתנה שלא יודעים מה הערך של המתנה. ציור, אתה תצייר, זה מרגש, לא יודעים כמה זה עולה. אין לזה מחיר. בתימן, אדם היה מביא את האוכל שלו לחתונה. אתה בא לשמח חתן וכלה, או אתה בא לאכול. שמח חתן וכלה, אז תביא את האוכל שלך. ככה גם לא תבלבל לי במוח. זה הכשר של הרב בוקובזה, עושה הכשר של הרב פרידמן, וכן הלאה וכן הלאה. פעם הייתי בחתונה, הסתכלתי, אמרו לו, זה השוקיים של רב מחפוד. אמרתי, אני לא קניבל. אז בתימן, אנשים נורמליים, כל אחד מביא את האוכל שלו, על פי ההכשרים שלו, על פי הדיאטה שלו, וגמרנו. בגמרא היה דין שושבינים. כולם עניים. אז איך התחתן החתן? כל החברים, כל אחד נותן קצת כסף. וכשאני מתחתן, כולם נותנים קצת כסף. קיבוץ. קיבוץ. יפה מאוד. אבל מן הדין זה חסד. חסד זה לפי היכולת ולפי לפי הצורך של האדם. שירים חסידיים, אגב, צריך לעשות חתונות בזול. אין הכרח לעשות חתונות יקרות. כבר גדול ישראל צעקו על זה צעקות נוראות. וכתבו כרוזים, תקנות שום, שפיירה, ורמייזה, מגנסה. ותקנות ועד ארבע ארצות, והרבי מגור, תקנות קשות מאוד. כמה בחתונה, וגם אחר כך. מותר דירה שני חדרים, זה הכל. אחד אמר לרבי מגור, אני קבלן. אני בונה כל יום 10 דירות. אני יכול לתת לבת שלי דירה 3 חדרים. הוא אמר לה, אתה יכול לתת מה שאתה רוצה, אבל אתה לא נכנס יותר אצלי. מחמיר. מה זה כזה? אנשים נכנסים לו חובות, ומקבלים התקפי לב. לא צריך כל כך הרבה. אולמות יקרים, פלוס תזמורת. יקרה וצלמים בכל הכיוונים. לא. אם אתה עשיר מופלג, בבקשה. אם אתה לא עשיר, אתה לא חייב. היה, בת אחת התרתנה, היה כתוב על ההזמנה. אבל באו גם אורחים מכובדים, נסעו 4 שעות, אז היה שולחן אחד לאורחים המכובדים וכולו. ואיפה כתוב שצריך כל כך הרבה מקרר ודברים כאלה. שירים חסידים במקצבים מהירים ותוססים שגורמים להשתוללות, פיוטים כמנהג הספרדים המשרים אווירת השתוללות וחפלה. פיוטים הספרדים הם בסדר, אבל השאלה היא איך אתה שר את זה. עכשיו, כל זה אין לזה שום קשר עם שמחת חתן וכלה. צריך לשמח את החתן וכלה. אבל אם הם לא נמצאים, אז אתה לא משמח אותם. אתה משמח את עצמך. הבעיה הזאת היא לא בעיה חדשה. הרי כבר בגמרא ברכות, פרק ה' בהתחלה, שרבי מנונה, לא זוכר, היה בחתונה, ראה שהם שמחים יותר מדי. לקח כסה דמוקרה, כוס קריסטל ישרה, הכרה שעולה לא יודע 400 זוז וכסף לשנתיים לאכול, שבר. ופעמיים את הסיפור הזה. זה, גם בחתונה, זה, לא להגזים. וקל וחומר, כשהחתן לא נמצא, אנשים בחתונות משתוללים, אין לזה שום קשר לשמחה,
זה סתם השתוללות רבתי. לא צריך להשתולל. נשמוח כן, אבל לא להשתולל. זה פראות, סתם פראות. אנחנו יודעים שאדם יש לו נפש בהמית. גם אם הוא לא למד תניא פרק א', יש לו נפש בהמית. אז לפעמים הוא מתנהג כמו בהמה. אבל זה לא... אבל לא בחתונה. זה דבר קדוש, חתונה. אתה רוצה להשתולל, תשתולל לבד בחדר. מה אתה משתולל בחתונה? מקום קדוש. צריך, כשיש החתן, צריך לרקוד עם החתן, לשמח אותו, אבל לא כל ההשתוללות הזאת. אין לזה שום קשר עם שמחה. זה סתם פראות, הדברים האלה. פעם הייתה חתונה, לא הייתי. טוב, אני אף פעם לא נשאר, איך הוא פעם אני הולך. הרב מלי, הירם בישיבה, היה... תפסיקו, אתם לא אינדיאנים, צעק עליהם. והם צעק חתונה. חביב, אדם, עדי נפש, וכו' וכו', וכו', לא יכול לסבול את הדברים האלה. לכן, לא צריך לרקוד בשקט, נורמלי, לא השתוללות וכו'. שתיית משקאות חריפים והתבשמות. א', זה לא פורים. אסור לשתות, אסור להשתכר. כל השנה אסור להשתכר. יקשו, איך פתאום דבר שאסור כל השנה, פתאום הוא מותר בפורים. טוב, תרצו, ידוע, תרוצים. אבל אסור להשתכר. לא תרווה ולא תחטא. אל תשתכר, ואתה לא תחטא עקב זה. אסבי יין, נשמח לבב אנוש. זה טיפת יין. אבל לא להיות שיכורים. אין לזה שום שייכות לשמחת חתונה. צריך מותר, אסור להביא את הכלה לרחבת הריקודים של הבנים ולרקוד בפניה ובפני החתן. ודאי שלא, כי הרי אסור להסתכל על הכלה. לפי הראש, תירוץ ראשון, אפשר שבריר שנייה. אבל אי אפשר לרקוד בפני הכלה, אבל כתוב, כיצד מרקדים בפני הכלה. אבל יש גם תשובה. כיצד מרקדים בפני הכלה? נקודותיים, אומרים לחתן. קלה נבח הסודה. זה טוב לצטט חצי משפט, אבל יש גם תשובה. חתן, קלה נבח הסודה. מה, הסתכלת עליה? הוא שולף אקדח. לא, לא. סברה, סברה. מחזיר אקדח. מה, אתה מסתכל? אם כן, ודאי שזה לא צנוע. גם אסור להביא את החתן לרחבת הבנות, לרקוד עם הקלה. כי הרי אסור לאדם לגלות חיבה עם אשתו מול אנשים זרים. אסור לך לנשק אשתך מול אנשים זרים. אסור לך לתת יד לאשתך מול אנשים זרים. קל וחומר שאסור לך לרקוד עם אשתך מול אנשים זרים. כולל אם זה אישה. נפסק בשולחן ערוך ובכל הפוסקים. אז גם אי אפשר להביא. בשלב זה נוהגים לשיר בו היא קלה. במנגינה של חול תומה ששרה זמרת חילונית. טוב, אסור שירים כידוע. יש שלושה תנאים בשביל שיר. תנאי ראשון, מילים כשרות. מובן, נגיד ברמב״ם, פירוש על המשניות, ברכות, אבות, לא מצאתי לגוף טוב משתיקה. ב', צריך מנגינה כשרה, שלא מעוררת יצרים. תשובת הרמב״ם לחכמי הרם צובה. ג' צריך זמר כשר. תשובת הרב משה פיינשטיין, תשובת רבי מנשה הקטן בשו"ת משנה הלכות, חלק ו' ק"ח. צריך זמר כשר. ספר תורה שכתבו מין יישרף. למה? זה ספר תורה, אבל זה מין. אז אותו דבר, אדם שהוא לא כשר, אתה שר את השירים שלו, אתה לא נורמלי. אני לא, היה צריך לשים אותו בבית הסוהר. אבל בסדר, אנחנו אוהבים כלל ישראל וזה, אבל לא צריך לעבור לקיצוניות ההפוכה ולפאר יצירות של אנשים לא כשרים. לא מדבר על שולחן או כיסא, מדבר על יצירה תרבותית,
רוחנית, כמו שיר. אז זה בוודאי אי אפשר, כן בחתונה, לא בחתונה. האם מותר לחברי החתן להרים את הכלה על פלט המעץ? עקרונית אפשר, כי אבל היא מפחדת ליפול, וכולם מסתכלים עליה, אז זה לא טוב. אבל אפשר להרים את החתן על הכתפיים, אבל פי שגם זה, יש דעזי דיון, כי אסור לרכב, להוקף, ודאי אדם לא ישים הוקף על הכתפיים, אבל זה חומרה, זה מכילים. האם עקב מוזיקה רועשת יש להימנע מלהביא ילדים קטנים לחתונה? ככה אומרים הרופאים, שזה גורם נזק לשמיעה. בצבא, כשבאים לצבא יש בדיקת שמיעה, כולם יש להם, כולם לקויי שמיעה. החילונים בגלל שהולכים לברים ושם, יש מוזיקה רועשת, והדתיים הולכים לחתונות. ילד קטן, אור הטוב, הוא יותר רגיש. הקיצור, א', לא צריך תזמורת כל כך הרבה אנשים, וכל כך הרבה רעש. מספיק אחד. פעם באתי לחתונה, היו שלושה כנרים. אמרתי להורים, כל הכבוד לכם. אמרנו להם, אם אנחנו שומעים אתכם, לא תקבלו משכורת. טוב, זה מליצה כמובן. אז זה שלושה כנרים. לא. עליי במבט רע מורידים. אני מתרחק, יאו, מעלים. פעם אמרתי לאחד שיש לו תזמורת. אדם צדיק, ירא שמיים, עדין נפש. למה כל הצעקות האלה, כל הרעש? הוא אומר, אתה צודק. אבל אם פעם אחת לא אעשה את זה, איבדתי פרנסתי. לא יזמין אותי יותר. זה טירוף. הדבר הזה. יום אחד הישיבה עשתה מופע מוזיקלי בשביל התורמים וזה וזה, ושכחתי איך זה נקרא. בריכת הסולטן. היה שם פריד, אברהם פריד. אחר כך היה עוד בשביל 20 עשירים, לחוד, הוא. אמרתי לו, למה כל הרעש הזה? למה אור נדלק, נחבא, נדלק, נחבא? אדום, כחול, ירוק, וזה, לוחץ, פדל, יולה, עשן. למה? למה אתה לוקח מיקרופון? זורק ידה? הוא אומר לי, תדע לך. אני סובל מזה. כל פעם אני סובל, סובל. אבל אם אני לא עושה את זה, לא יזמין. ואם שמת לב, אני שר שיר כזה, אחר כך אני שר שקט. נורמלי? לא נורמלי. נורמלי? לא נורמלי. לא שמת לב? אבל אם נכון, עכשיו אני שם לב. זה טירוף הדברים האלה. יש הרבה פוסקים אומרים שזה אסור. עיין פסקי תשובות. כי הרי יש איסור לנגן בגלל החורבן. אז ודאי ננגן בחתונה או באירועים, אבל לא, לא להגזים כל השטויות האלה. אז מה הייתה השאלה? ילדים קטנים, מה נעשה? מה נדבר על ילדים קטנים? האם יש לדבר עם המשגיח לברר רמת הכשרות של האוכל, בייחוד בנוגע לאוכלים בשר חלק בלבד? מי שאוכל בשר חלק, הוא חייב לאכול חלק. אמנם הרבה בצפון אפריקה נהגו לאכול חלק רק בבית. כשהם מוזמנים, הם לא שואלים שאלות. אוכלים מה שיש. למה? זה פוגע. אבל בחתונה. זה לא פוגע. אז מי שאוכל חלק, כלומר ספרדים, יש אשכנזים מחמירים, אבל ספרדים חייבים, בחתונה אין סיבה לאכול בשר, אז מה הוא יאכל? אל תדאג, יש מלא אוכל. יום אחד בחתונה, ישבתי על יד מקובל אלוקי. אז כמובן, במקום לאכול, הסתכלתי עליו.
לראות איך הוא אוכל. הוא לוקח את הבשר, כשאף אחד לא רואה, שם בשקית ניילון, שם בכיס, מוצא מהכיס שנייה, שקית ניילון עם בשר, ושם על הצלחת. כלומר, הוא לא שמח על הכשרות של הבשר, או חלק, או סיבות אחרות, אבל הוא לא רצה להעליב. אז הוא שם את הבשר שהוא עושה. קבלה הוא לא לימד, אבל קיבלתי דבר חשוב. אז מה אתה, יש שאלה? צריך לברר שזה חלק. מה זה רמת הכשרות? ברור שזה קשה. אין חומרות. אבל הרבה גדולים, כשהם היו מוזמנים, לא החמירו חומרות. טרף זה ודאי לא טרף. וגם אם עושים דברים לא בסדר, אז דיעבד זה ודאי בסדר. כי כלים שאינם בני יומם, לא יכולים להטריב וכל הרבה נימוקים. לכן אפשר לאכול. אבל אדם לא חייב לאכול בחתונה. הוא חייב לחזור עם כאב בטן. חייבים לאכול כל מה שיש. לא. יאכל מה שהוא רוצה להחמיר, יאכל מה שהוא רוצה. שזה ברור שאין על זה שאלות. אבל מן הדין מותר, כי זה קשה. חלוקת אבזרי אביזרי. יום עצמאות, פטיש גומי, כובעים עניבות ומשקפיים מפלסטיק זוהר, בליווי אורות מהבהבים. אז יש שטויות. רוצים לחלק איזה מתנה לאורח, בסדר. הייתי בחתונה של בן דוד שלי, חילקו אונייה קטנה מעץ, 10 סנטימטר, עם מקל ומפרץ, עבודת יד, כי זה היה קיבוץ על יד הים שחר. בקיסריה יש קיבוץ, מה? שדות ים. זה קיבוץ על יד הים. כן, יכול להיות. לא, כנראה שדות ים. יפה מאוד. זה מזכרת של החתונה, יפה מאוד. אין צורך לחלק ברכונים, כי אדם יש לו כל כך הרבה ברכונים. הוא לא יספיק לאכול בשביל כל הברכונים האלה. אתה רוצה לחלק, תחלק משהו אוריגינלי של אנשים אין, וכן הלאה. שוט איך עושים חתונה, כן? וכן הלאה. אבל זה שטויות, כל הדברים האלה. אנשים שמחים, שמחים כששרים, כשרוקדים, בשקט, לא צריך כל זה. תאורה חלשה בזמן הריקודים, מלווה בורות צבעוניים מאביבים. אותו דבר שטויות. גם בזמן הארוחה. אור מוחלש, ואוכלים עם נרות. עזוב, איזה עוד אין נרות. פעם היו רק נרות. אז הרבה הלכות ליל שבת, לאכול את הנר, והנר לא נמצא בנר בחדר אחר. האם מותר לעשות קידוש בחדר שאין הנר? האם חייב לאכול איפה שיש הנר? הוא יכול לאכול מקום אחר מהנר, כי פה יש זבובים, שם יש זבובים. מבול של תשובות. אבל היום יש חשמל. אז מה צריך נרות? זה רומנטי. מה זה רומנטי? חבל על הכסף. כל הכסף של השטויות, תן לאנשים רעבים, יותר טוב. במדינת ישראל, עכשיו פרסום לפני שבוע, יש 1,000,000 ילדים רעבים. אז אולי תיתן לילדים רעבים, כל מבזבז כסף ושטויות ולחתונה, ומאכלים יוקרתיים וכל מיני אבלים. אנשים ירדו מן הפסים, לצערנו. לכן, יש לי חברים, לא היה להם כסף, עשו חתונה פשוטה. הרב בן ילון ז"ל, הוא עשה חתונה פה, על הגגות של העיר העתיקה. מה? של גליציה. סנדוויצ'ים. ואביו
היה שופט מהחברה הגבוהה, שופט בעליון. לא, בשביל מה לדברים האלה? ובזבז כסף. מה, יסמכו פחות אם זה על הגג של גליציה וכן הלאה. אחר כך זה לא רק החתונה, גם הירוסים, מלא כסף. בר מצווה, מלא כסף. יש הורים עניים, אבל הם לא יכולים לעשות פחות, אז הילד הזה יתבייש. כמה פעמים אמרתי לבני עקיבא, תעשו מהפכה. כל השבט יחליט שהוא עושה חתונה ב-500 שקל, נקודה. אז זה כל השבט. אז אף אחד לא יקנה. 500 שקל כל ה... לא החתונה, הבר מצווה. כל הבר מצווה, הבר מצווה, 500 שקל ונגמר. לא. אז אם יש פה אנשים בבני עקיבא, הוא עדין עזרא ואריאל, וגם הצופים הדתיים, וכו' וכו'. לעשות מהפכה כזאת. זה שערוריה. ושכחתי, וגם ברית מילה, וגם בריתה, המצאה חדשה. גם זה ודבת, שזה המצאה ישנה, אבל לא חייבים להוציא כסף. גם חינה. והבלים, כל הדברים האלה. אני לא נגד חינה. זה נהוג בכל... אצל כל הערבים במזרח התיכון. בסדר, זה חינה, זה חינה. אבל לא צריך כל כך הרבה כסף ושטויות וכולו. והקידושים חלים גם בלי חינה. העיקר שלא יובד חינה של הבחורה. זה חשוב. עד כאן. השאלות האלה. יש עוד שאלות? במקום לשאול שאלות אולי תתחתן. טוב, נו, תשאל. אפשר שהלהקה תנגן מנגינות בין הברכות? נו, זה נשאלנו על זה. זה הפסק. זה אותו דבר, זה הפסק. אפשר בזמן שאומרים, הרב זאוי מוזמן. עד שהוא מגיע, בסדר, תנגן. אבל ברגע שהוא מגיע, צריך להפסיק לנגן. ודאי זה הפסק. אני זוכר, הרב אברהם שפירא, כשהיו מתחילים לשיר ונגן, היה עושה ככה. שיפסיקו מיד. אז לא יתווכחו. כן. לא מעכב דיעבד, אבל לכתחילה לא צריך לעשות הפסקים. גם אם באמצע 18 אמרת בטעות, לא יודע, טלפון מנגן, זה מצלצל, זה לא הפסק, אבל לא צריך לעשות הפסקים. אם הבנות שרות, מותר לעשות מנגינה? אז אמרתי, צריך להתרחק מרחק מרבי. צריך לסתום את האוזניים עם האצבעות. זה מה שנקרא הנאה שבא לעולדם ועל כוחו. זה מובא ב... בבית יוסף, באור החיים, סימן ה-NH, אנחנו מתפללים כשנשים גויות שרות ברחוב, אחרת לא נתפלל אף פעם. כל הזמן הן שרות ברחוב, למה הן שרות? אני לא יודע. שרות ברחוב, אולי עושות כביסה, אני לא יודע, שרות ברחוב. אז מה נעשה? אין ברירה. אז לא נתפלל לעולם. אבל פה בחתונה זה לא שייך הנימוק הזה. תתפלל אחר כך, תתפלל רחוק. לפעמים השיקול הוא אפילו להתפלל ביחידות. אבל איפה? יותר רחוק. איפה שלא שומעים. כן, מי עוד רצה לשאול? אם הרב אומר לך, תעשה מה שהרב אומר. מה, אתה תתחיל להתווכח עם הרב? רב אחד יגיד לסובב ספר תורה ככה, תעשה מה שהוא אומר. רב אחר אומר לעשות הפוך. תעשה מה שהוא אומר. איך תעשה מה ששני רבנים אומרים הפוך? זה חלק מהחינוך שלך בישיבה. התחמקות מעניינת, כן.
לא שומעים. איך? אם אחותי היא הקלה. מותר לי ל... אני יכול ללוות. אבל... אז זה יהיה אח, אחר כך יהיה דוד, אחר כך יהיה בן דוד, אחר כך יהיה כל הגדוד. לכן, יותר טוב שלא. האידיאל שנשים מלוות את הקלה. אגב, יש מנהג חדש, שכחתי, ששתי האבות, האבא והאימא, מלווים את הבן הבת. גם זה לא טוב. זה התחיל באמריקה, וזה הגיע לפה. הפוסקים באמריקה כעסו מאוד על זה. אבל זה הבת שלנו. בסדר, היא תישאר הבת שלכם כל החיים. עזבו אותה 10 דקות, לא יקרה לה כלום. מה, יגנבו אותה, יזדדו אותה. כן. זה שאלה טובה. זה שאלה כללית. הוא כותב, הרב חיים דוד הלוי, בספר עשה לך רב, שלפעמים החתן והכלה, יש להם ספקות. אולי זה לא היא, אולי זה כן היא. כן, לא, כן, לא, כן, לא. זה קורה. לכן אומרים לחתן, קלה נא וחסודה, היא נפלאה, מזל טוב, בחרת יפה, בלה בלה בלה. ככה הוא אומר סברה. גם לא אומרים שחיינו. למה אתה לא אומר שחיינו? לא יודע, לא זה. לכן מסמכים אותם. אבל לא להשתולל, כן? אז יש באמת חתונות שיש מנות, מנות מסמכים. זה באמת אידיאל. אבל לבוא בלי לאכול, ממילא יש אוכל, לא תאכל, יזרוקו לפח. אז אתה צריך לומר מראש, אני בא ואני לא אוכל. זה רעיון טוב. אני בא לחתונות, אני אומר מראש, אני לא אוכל. חוזר הביתה. אגב, גם צריך להתחיל לחתונות בזמן. יש רבנים אומרים, אני עורך חופה בקידושין, נגיד הרב דוב ליאור, אם זה לא מתחיל בזמן, אני לא בא. אני לא עורך חופה בקידושין. מבזבז לאנשים זמן. לפעמים אני נאיבי, בא לחתונה. 4. ריק, ריק, אין אף אחד. אבל יש אנשים שמתחילים חתונות בזמן. המכונים, יקים. כל הכבוד. כשאני התחתנתי, אמרתי, החתונה תהיה בשעה הזאת, על השנייה. לקחתי חברים, אמרתי, אתה לוקח מונית, מביא את הרב הזה, אתה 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 הרב הזה, מגיעים לפה בדיוק בשעה הזאת. וכמובן אחר כך לוקח מונית וגם מחזיר אותה. וכל הרבנים היו בדיוק בשעה. חוץ מרב אחד, הרב שלמה מנהר, שהגיע 5 דקות לפני הזמן. יודעים למה? הוא יקה. הוא לא יכול לבוא בזמן. הוא חייב לבוא 5 דקות לפני הזמן. למעלה. הוא לא יכול נפשית. אז הוא הגיע 5 דקות. שיהיה מסודר. באוטובוס מגיע, לא מגיע, בסבתא כן, לא. כזה טרטור. אז אדם יודע שיאחרו. אז הוא מאחר. בסוף הוא מאחר יותר. אז הוא צריך לשחק פוקר. כמה לאחר. זה לא, זה, זה. וגם כתוב, החופה תתחיל בזמן. ודאי, שאלה איזה זמן. לא כתוב, איזה זמן. זה קטסטרופה הדבר הזה. זמן זה זמן. היה אחד שכחתי מי היה אומר. הדייקנות בזמן זה נימוס המלאכים. מי אמר את זה? שכחתי מי אמר את זה. פילוסוף אחד. גם מלך. זה בזמן. הוא לא יכול להיות מנומס כלפי אחרים. כי הוא המלך, אז מה הוא יעשה להם נימוסים? אבל הגיע בזמן, הוא מגיע בזמן. זמן זה זמן. טוב, סיימנו, כן, יש לו שאלה.
תשב בצד. כן, מה נעשה? או שתשב עם המשפחה שלך, אם זה אפשרי. או שתשב בצד, מה אתה אשם? תשב בצד. בפינה, בקצה של השולחן. על פי רוב, בקצה השמאלי. כי אז אתה יכול להחזיק ספר פה ולקרוא. אז תמיד אני אשב בקצה השמאלי. כי אחרת, אם הקצה הימני, אני שם את הספר. זה מפריע לשכן. שלא יממנו. אפשר להתחתן בישיבה, אבל לא באמצע הסדר. אפשר בין הזמנים, אפשר באמצע הסדר. טוב, גם... כן. אז צריך לומר לבנות לא לרקוד, גמרנו. וגם כשהבנים מלווים, גם הבנות מלוות, גם הן רוקדות, צריך לומר לבנות שלא ירקדו. אז מה יקרה? לא יקרה כלום. מה צריך כל הזמן לרקוד? אחר כך יהיה לזמן, 1,000 שעות לרקוד. נכון. א', זה לא אומר. שהייתה סעודה גדולה. אולי אכלו כל פעם ופל אחד. אתה לא יודע. הפעם אנשים היו במצוקה גדולה. מסיבות שונות. אז החתונה העיר את חייהם. אבל לא חייבים. גם שבברכות לא חייבים. בספר, שכחתי את השם, של מנהגי אשכנז לפני כמה מאות שנים. שבברכות, תחת החופה כמובן, אחרי החתונה, ועוד פעם אחת. זהו. ואחד עשה פעם נוספת, ולעזה עליו כל המדינה. 7 ברכות זה אם יש 10 אנשים, אומרים 7 ברכות. אבל לא חייבים לארגן כל הזמן. אז לא צריך להגזים. שאלה האחרונה. זה כללים כל כך גדולים. שבירת הכוס, אמרנו, זה בא להעציב ולזכור את החורבן. טוב, מזל טוב, מזל טוב. מי שכבר התחתן, החתונה דיעבד, חלה. בסדר. ומי שלא התחתן, שיתחתן, העיקר שכבר יתחתן. טוב. הרב אמר שצריך להגיע בזמן.